לא, לא, תמות, תמות, תמות! חברים, מה שראיתם עכשיו היה משחק, שכן זה לא מחובר לכלום. תום טראגר כאן. זוכרים כשהיינו עושים סרטוני גיימינג בהם הייתי אכזרי באופן לא נחוץ אל אור? ובכן, מעכשיו אתם יכולים לראות סרטונים חדשים של אור ושלי בערוץ גיימבוקס, אז כנסו אליו, אני מקווה שהריבוע פה, אחרת אני נראה כמו פוץ. כנסו אליו, תירשמו ותראו את הסרטונים שלנו שהם טובים יותר, גדולים יותר, מרשימים יותר ומושקעים יותר, וזהו כמובן שקר, הם יהיו בדיוק אותו הדבר כמו פעם. אתה צודק במה שאתה אומר. מה זה, צ'סטו, אתה יודע לדבר? כן. מה זה, ממתי אתה יודע לדבר? הרבה זמן כבר. הרבה זמן. אבל פעם ראשונה שאני שומע אותך. כן. למה החלטת עכשיו להתחיל לדבר? סתם. סתם? אתה יודע, כן. מעניין. זה לא מוזר לך קצת, צ'סטו החתול המדבר, שהקול שלך זהה לקול של אור? לא. לא. אתה יודע, יש הרבה אנשים בעולם, אז זה הגיוני ש... סטטיסטית. אחד מהם, סטטיסטית, יהיה לו את אותו קול. אותו קול, כן. אז זה לא, זה מעניין, הסטטיסטית. אתה מכיר שאתה כאילו רואה מישהו ואתה אומר. כן, יש לו קול דבר. אבל הקול שלך זהה ב-100% לבעלים שלך, אור, שאני רואה מתחת לכיסא ושומע את הקול שלך בוקע ממנו בזמן שאתה לא מזיז את השפתיים, ואני רואה שזה אתה. אני רואה שזה אתה, אור. אז כאילו, איך אתה מסביר את זה, צ'סטו? אני מניח שזה פשוט meant to be. meant to be. מה meant to be? שאור כאילו אימץ אותי. כן. במקרה, אולי כי הוא ראה את עצמו בי. הוא ראה את עצמו בי, אוקיי. כן. או, מעניין. כן. מעניין. כן. טוב, בוא נמשיך. תגיד, מה, סתם שאלה, מה ארבע ספרות בסוף של הכרטיס אשראי שלך? אז כל הדבר הזה זה... תרמית כדי לנסות לגנוב ממני כסף. לא, אני סתם עושה מחקר, אני תוהה. מה שלוש ספרות בגב הכרטיס? אתה רוצה לגנוב ממני כסף. לא. אז אתה מאמין פעמים שאתה החתול שלך, בצורה ממש גרועה אגב. אתה יודע, החתולים, יש לנו עניין כזה שאנחנו מתעניינים בספרות. מתעניינים בעניינים פיננסיים. פיננסיים של כרטיסי אשראי, כן. אז סתם שואל, כאילו, מה... זה מתחיל ב-4-5-8-0. כל מקרה, סרטוני הגיימינג החדשים שלנו נמצאים בערוץ גיימבוקס. כנסו עכשיו ותראו. זה בסוף 7-3 תשע... פשוט די. מיהו. מיהו. אוקיי, קנית אותי עם המיהו. כן? לא. אוקיי, מיהו.